ביניים, אני הייתי אומרת לך שיש ראפ שהוא גם ערכי, היית מיד דבר כזה? שהוא גם ערכי, לא סקסיסטי, לא הומופובי, והוא גם נגד גזענות. את רוצה להגיד לי שאת מכירה אחד כזה? תראי, יש לנו כאן בקהל חבורה די נכבדת, שרצתה שקודם כל נספר על ה-U-Crow, שהחליטו להיפגש אחד עם השני וליצור הסכמה על אילו תכנים רוצים שיכנסו לשירים שלהם. מרתק. אוקיי. בואי, זה השיר הזה. אוקיי. אז באמת כל הכבוד הם שהביאו את הקהל הרחב ולא פחדו, לא מזה שהקהל ידחה אותם או מהחוסר בהכנסות דברים כאלו, אבל אנחנו רוצים להזמין עכשיו, אנחנו מארחים פה את הצלע המחאתית והרודפת הצדק של ה-U-Crow, אז קראו מחיאות כפיים את ריפה! אוקיי, אז קודם כל, אצלנו בהיפ-הופ לא נמצאים כל כך רחוק מהבמה, כולם לעשות כמה צעדים קדימה, קצת לשבור פה את האווירה. ואני רוצה להזכיר שכמו הרדיפה ההומופובית שיש ברוסיה, גם כאן בישראל, אומנם אנחנו מרגישים שאפשר ללכת חופשיים בתל אביב או לעשות אירועים פה, אבל ההומופוביה לא פסחה גם עלינו לצערנו. ולפני 4 שנים היה בפעם הראשונה את הפיגוע ההומופובי, את הרצח ההומופובי בבר נוער, שהיום שרת הבריאות יעל גרמן מנסה להסיט את זה ולהגיד שזה על רקע אישי, ושלנפגעי הבר נוער לא מגיע פיצויים או כל דבר אחר שמגיע לנפגעי טרור. את השיר הראשון הוא נקרא 1 באוגוסט 2009, הוא נכתב ב2 באוגוסט 2009, אבל אנחנו נצטרך אתכם בשביל שנוכל להתחיל אותו, אוקיי? זה הולך ככה, אתם חוזרים אחריי. 1, 8, 0, 9, לא נשכח ולא נסלח. 1, 8, 0, 9, נאבק ולא נברח. 1, 8, 0, 9, לא נשכח, אנחנו לא נסלח. 1, 8, 0, 9, נאבק ולא נברח. אוקיי. אז הנה אנחנו מתחילים, קבלו את אנסטסיה מיכאלי בקריאות בוז, יחד עם הביט של יד יציר. אז יש בקשה להשתתף כי הם מסכימים, אנחנו מטפלים בגיל 40, וזה אותם חבר'ה שרוצים להיות נשים, והם נשים, מצפה שההודעות שלנו תעלה גם זה חלק מהעניין, זה קמפיין שצריך להיות עם כמה נשים בראשון לאוגוסט 2009 כמעט ונגמר היום, עד שהגיע הומופוב טרוריסט אחד וריסס את כל המקום שבו ישבו בני נוער גאים, מתוסכלים, מנוכרים מהחברה בנו חיים. זאת חברה שמושתתת על גזענות והסתה, חברה שניזונה משנאה, יותר כבר אי אפשר להיות אדישים, להעיף את ההומופובים, לחסל את הגזענים. אוקיי, כולם ידיים באוויר עכשיו, ידיים באוויר גבוה גבוה. והנה זה בא. כי אני כבר לא יכול יותר לראות שחור, רוצה עולם ורוד, לא לפחד לצעוד, כי אני כבר לא יכול יותר לראות שחור, רוצה עולם ורוד, לא לפחד לצעוד, כי אני כבר לא יכול יותר לראות שחור, רוצה עולם ורוד, לא לפחד לצעוד, כי אני כבר לא יכול יותר לראות שחור, רוצה עולם ורוד, לא לפחד לצעוד.
8, 0, 9, לא נשכח, אנחנו לא לא נסלח. 1, 8, 0, 9, ניאבק ולא נברח. 1, 8, 0, 9, לא נשכח ולא נסלח. 1, 8, 0, 9, עוד פעם. 1, 8, 0, 9, לא נשכח ולא נסלח. 1, 8, 0, 9, ניאבק ולא נברח. כי ב1 לאוגוסט 2009 היה פיגוע טרור, לא סתם